סרטון הרכבה למגן הבטיחות פרימיום נייטקר מבית בלינו. סדרו את החלקים המגיעים באריזה. שימו לב, באריזה מצורפת חוברת הרכבה בעברית. חברו את המוט התחתון, המורכב משני חלקים. שימו לב שהפינים משני הקצוות פונים לאותו כיוון. חברו את המוט העליון המצופה ספוג, המורכב משני חלקים. גם כן שימו לב שהפינים משני הקצוות פונים לאותו הכיוון. משכו את הספוג לאמצע, כך שהספוג יכסה את כל המוט. קחו את המוט המאונח וחברו אליו את המוט העליון עם הספוג, כך שהפינים כלפי מטה. לחצו על הפין והכניסו אותו למוט המאונח עד שנשמע קליק, לנעילה. אותו הדבר גם במוט התחתון. כעת, השחילו את הבד דרך החורים הנמצאים משני צידי הבד. משכו את הבד לקצה וסיגרו את הרוכסן מסביב למוט הברזל הדק. שימו לב שהרוכסן והלוגו פונים לאותו הכיוון של הלחצנים שעל המוט המאונח. כולם צריכים להיות בצד שמחוץ למיטה כדי למנוע פתיחה של הרוכסן וגישה לכפתורים לפעות. כעת, הכניסו את רגלית הברזל לתחתית מוט מגן הבטיחות, כך שהחורים פונים פנימה. לבסוף, יש לחבר רגלית הפלסטיק השטוחה בעזרת הפין, עד שנשמע קליק לנעילה. חברו את רצועת הבטיחות המגיעות באריזה לשתי רגליות הפלסטיק, בצורה הבאה. התחילו מלמעלה והכניסו את הרצועה לקליפס מלמטה. לבסוף, מתחו את הרצועה לבדיקת הסגירה. בסרטון ההדרכה הבא, אנחנו נבצע התקנה של מגן הבטיחות על מיטה.